אז הלכו לראות את Thor Ragnarok, הסרט השלישי בכיכובו של אל ארם והסרט ה-17 ביקום הקולנועי של מרוול, שלא מראה סימני עצירה. Thor תמיד היה דמות טיפה בעייתית ביקום של מרוול. הוא עובד נהדר בסרטי אנסמבל גדולים, אבל בניגוד לאיירון מן או קפטן אמריקה שמצליחים בקלות לסחוב על הגב שלהם סרטי סולו בכיכובם, Thor הראשון היה סרט שאנשים רבים לא ממש התחברו אליו, ו-Thor 2 נחשב עד היום לאחד הסרטים החלשים ביקום הקולנועי של מרוול. ולכן לא הופתענו לגלות שבסרט השלישי הוחלט לקחת כיוון אחר לגמרי מהסרטים הקודמים, גם מבחינת הטון של הסרט וגם מבחינת הדמות של Thor עצמו. הפעם אנחנו מקבלים קומדיה צבעונית וקלילה מאוד, שלא לוקחת שום דבר ברצינות ומספקת לנו שעתיים של פאן טהור. עלילת הסרט עוקבת אחר Thor, שמוצא את עצמו על כוכב נידח שנשלט על ידי אדם בשם הגרנדמאסטר, שמגולם בצורה משעשעת במיוחד על ידי השחקן ג'ף גולדבלום. הגרנדמאסטר מחזיק את Thor כאסיר, ומכריח אותו להשתתף בקרב גלדיאטורים מול האלוף הנוכחי שלו, שמתגלה כענק הירוק. זה לא ספוילר, זה בטריילר. ביחד השניים מנסים למצוא את הדרך לרדת מהכוכב הנידח ולהגיע לאסגרד, שנמצאת תחת מתקפה על ידי אילת המוות הלה, שמאיימת להשמיד לחלוטין את ביתו של Thor. כאמור, הסרט הוא קומדיה מוחלטת, הוא סרט צבעוני ומצחיק מאוד, שכולל כמה וכמה דמויות משעשעות ומפתיעות, כולל Thor עצמו, שמוצא כאן כדמות הרבה יותר קלילה מזו שהכרנו עד היום. Thor תמיד היו רגעים משעשעים, אבל כאן הוא דמות קומית של ממש. כל סצנה עם Thor מלאה בבדיחות וברגעים מצחיקים, וזו גם הבעיה העיקרית של הסרט. מצד אחד אנחנו מקבלים סצנות מלאות בהומור עם Thor והענק הירוק, ומצד שני אנחנו מקבלים סצנות כבדות ואכזריות עם אלת המוות. רגע אחד Thor מתבדח עם הענק על הכוכב ונידח, ורגע אחר כך הלה משפדת באכזריות מאות אנשים ומחריבה את אסגרד. וכצופים אנחנו נשארים לתהות אם הסרט רוצה שניקח אותו ברצינות או לא. לסיכום, למרות הטון הלא אחיד, אנחנו בהחלט ממליצים לכם ללכת לראות את Thor Ragnarok בקולנוע. הוא עשוי נהדר, הסיפור שלו זורם בצורה נפלאה, כל השחקנים עושים עבודה מצוינת, ומעל הכל הוא פשוט מצחיק ומענה מאוד לצפייה. אולי לא הסרט הטוב ביותר של מרוול, אבל אם אהבתם את שומרי הגלקסיה, רוב הסיכויים שתאהבו גם את הסרט הזה. ציון סופי שלנו לתור רגנרוק, ועוד אצבע אחת לי, כי הצלחתי להגיד רגנרוק בלי להתבלבל.